שלום. שלום. איך קוראים לך? הגר. מה את עושה בחיים? אני מורה לתנועה, כבר 30 שנה. ואיפה את גרה? חדרה. אוקיי, איך הגעת לקבלה? הפעם הראשונה ששמעתי זה היה לפני נדמה לי כ-4 שנים, דרך עיתון הקבלה שפתאום נקלז באיזה קיוסק ראיתי ומאוד ריתק אותי. ומאז התחלתי גם להקשיב להרצאות של הרב לייטמן שזה היה עוד בכבלים. וזה יותר ויותר ריתק אותי ויותר ויותר נתן לי איזה חומר דלק לחיים. והתחלתי לעשות איזושהי עבודה לבד, ואז נתקעתי, הבנתי שלבד אני לא יכולה להגיע רחוק, וזה מאוד משמעותי לא לעשות את הדרך לבד, זה בלתי אפשרי בכלל. אז איך את לומדת את חוכמת הקבלה היום? אני הצטרפתי לקבוצה, אני היום סיימתי את הקורס הראשון של הלימודים עם מורה מצוין, שני מורים מצוינים, ואני רוצה להמשיך הלאה. כיף, איך חוכמת הקבלה באה לידי ביטוי בחיים שלך? אני חושבת שזה נותן איזושהי יכולת להסתכל ממימד אחר על החיים הגשמיים, להבין שמעבר לעולם הגשמי יש עולם הרבה יותר משמעותי, שההכרה שלו שופכת אור על העולם הגשמי, על היום-יום, ונותנת לזה פרופורציה לגמרי אחרת. יופי, אגר, תודה רבה לך, שמחתי לדבר איתך. מאוד מודה לכם, מאוד שמחה שמצאתי את המקום הזה.